ירון כהן נולד במרכז תל אביב. הבית של משפחת כהן הוא לא בית קל. האב, אליהו, סובל מבעיות שתייה ואלימות. ירון נראה ומתנהג בצורה נשית. כשאף אחד לא מסתכל, הוא נוהג לקחת בגדים מהארון של אחותו לימור. בגיל צעיר, ירון כבר מתקבל למקהלה העירונית. ודנה תמיד הייתה שרה, היא הייתה עוד ילדה קטנה, אני חושבת משהו כמו 3, 4, שהחיות של אמא שלי היו קוראות לה אילנית. כשהחברים שלו נרשמים לחוג ג'ודו, הוא מתרכז באהבתו הגדולה, השירה. הזמרת הנערצת עליו אז היא עופרה חזה. כל הזדמנות שהיא יכלה לבקש מתנה מההורים, היא הייתה מבקשת אלבומים של עופרה חזה. אני ככה הייתי מהמעריצים של ירדנה ארזי, והיא ככה אהבה את עופרה חזה, ותמיד היו בינינו ויכוחים, אפילו פעם ככה רבנו בגלל זה. כשגיל ההתבגרות מגיע, מתעוררות בירון תחושות שהוא לא הכיר עד אז. הוא מרגיש שבתוכו כלואה אישה. ירון מבין שבבית הוריו לא ידעו איך לקבל אותו. ולא נותר לקצור עת, שאלתי, לחשתי, בשביל מה? למזלו, בסוף שנות ה-80 מתפתחת בתל אביב תרבות של מועדוני הומואים. הייתה תלמידה מחוננת שכל היום שקועה בספרים ובמחברות, ואז היא גילתה בעצם את חיי הלילה, זה היה ככה כיתה י'. דנה הייתה בילדות מדליקה, פרועה, מתחפשת, אומנית בנשמה. באה לבית ספר וכל עכשיו עשיתי פיין לשיער שלי, עם משקפיים, כל השיעור משקפי שמש. אז המורה קיבלה קריז, היא אומרת לי, אתה נראה ממש כמו ילדה. אז זוכרת שעליתי על הכיסא ואמרתי למורה, אני יותר כוסית ממך. ירון מוצא במועדונים את הבית השני שלו, שם הוא מגלה שהוא לא לבד. עולם חדש ומרגש נפתח בפניו. בעצם הכרתי את דנה עוד בתקופת קולנוע דן, והיא ישר בלטה מכולם. ועמדתי, הסתכלתי, ראיתי איך היא רוקדת ואיך כולם כזה סביבה, ואמרתי, יש משהו מרתק בבן אדם הזה. בגיל 16 ירון מגדל שיער ארוך ומתחיל לדבר על עצמו בלשון נקבה. הוא משנה את שמו לדנה. לפני שסיפרת להורים שלך, דיברתי איתם בלשון של אני רוצה, אני אוהב, אני רומני. הורים שלי ראו את הבת שלהם אינטרנשיונל בטלוויזיה. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down the words. How wonderful life is while you're